כמו שאמרתי, גדלתי פה בקיבוץ רבדים. קיבוצים זה... זה לא לנשים בהיריון ונשים עם לב חלש. ומי שלא גדל בקיבוץ לא יודע על מה אני מדבר, מי שכן, אני מזהה אתכם. אז הייתי פה ולבשנו מלא פלנל וג'ינס, הרבה פחות אופנתי מזה. ובין בכיתה הגיעה איזה ילדה מפריז שפשוט הראתה לנו שאופנה זה לא פלנל וג'ינס. והילדה הזאת גדלה להיות אישה ולהיות אחותי במשך הרבה שנים. אני רוצה להגיד שיש שיר קוראים לה ולרי מימון, ואני אוהב אותה. I think I know what she wants.